אם אתה מדבר בשפת התועלות, הלקוח שלך רוצה לדעת מה יוצא לו מזה. תקשיבו לחניתה. חניתה שושן, טוב מרקטינג למכור כדי להצליח. טיפ מספר 8 בתהליך המכירה, דבר בתועלות. בעצם את הלקוח לא ממש מעניין, לא המוצר שלנו, לא השירות שלנו, אולי בעצם גם לא אנחנו. מה שמעניין את הלקוח זה מה יוצא לו מזה, או בשפה מוכרת יותר, what's in it for me, מה יוצא לי מזה. אז מה שמעניין את הלקוח זה הוא, הצרכים והרצונות שלו. ומה שאנחנו צריכים לעשות, פשוט לדבר אליו בשפה של תועלות. לא נשים את המוצר באמצע, אני יכול לדבר בשפה מוצרית. בעצם, מה המוצר שלי יודע לעשות, כמה ואט יש לו, מה היתרונות, זה לא מעניין את הלקוח. מעניין את הלקוח מה יוצא לו. מה אני עושה? קודם כל מדברת בתועלות, אומרת ללקוח מה יוצא לו. איך אני עושה? אני מתאימה את זה בדיוק למה שהוא אמר לי בשלבים הקודמים. זוכרים ששאלתי שאלות? זוכרים שהצגתי פתרון? עכשיו אני מצילה אותו בדרך של תועלות. טכניקה נהדרת לעשות את זה, תיקחו טבלה, חולקו דף לשניים בשלב אחד, בצד אחד תכתבו מהם התכונות של המוצר או השירות, כל מה שיש בו, מה הוא יודע לעשות, כמה ואט יש בו, מה הגודל שלו, איפה הוא ממוקם, מה האחריות, כל התכונות שיש בו. מה אתם עושים בצד השני? את התועלות. איזה תועלות יכול להיות מהתכונות של המוצר שיכולות להיות טובות ללקוח? ותזכרו, מה שמעניין את הלקוח זה אך ורק מה יוצא לו מזה. ואם הבנו טוב את צרכי הלקוח, זה השלב שבו אני אדע להתאים את הפתרון שלי ללקוח הספציפי, אך ורק דרך שפת התועלות. אז תמיד תזכרו שהלקוח מולנו מתעניין בדבר אחד בלבד. מה יוצא לו מזה? אז טיפ מספר 8, דברו בתועלות. חנית שושן, טופ מרקטינג, למכור כדי להצליח.